זוזולדה? מה קרה? מה זה פה דם? מה קרה פה? זוזולדה? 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 טוב. עוד נוגע ללב, זוזולדה מתה. ויש לנו איך לתקן את זה. ירון, בוא. קח את זה. בשעון הזה אתה תוכל לחזור בזמן, לתקן את מה שקרה. מאיפה יש לך את השעון הזה? אל תשאל שאלות. לחזור בזמן ולתקן את כל מה שעשו לסבתא זולדה. הקוסם המטורף! הקוסם הטוב ביותר עלי אדמה. הרי, שימו לב כולם, אני צריך להתנדב מהקהל כדי שאוכל לעשות את הקסם המטורף ביותר. בוא. אני? לא, אני לא קשור. נא. בחר קלף. קח אותו. זה. אוקיי, עכשיו אל תראה לי אותו. שים את הקלף כאן. במרכזית החבילה, אני לא רואה את הקלף. הקלף שלך הוא... זה. לא. מה, לא? זה? אני יודע מה, עזוב, קסם אחר, בוא. אתה יודע מה? בחר מספר מ-1 עד 10. בחר. בחרתי. 3. תכפיל אותו ב-2. הכפלתי. תוסיף לו 3. כמה יצא? 67. זה המספר שלך? שנייה. חברים, איפה הלכתם? טוב, אני צריך ללכת. קדימה מהר. בוא נברח מכאן. איפה אני נמצא עכשיו? אדוני, אתה יכול להגיד לי איזה שנה אנחנו עכשיו? שנה? כמדומני שאני יודע על מה אתה מדבר. אתה יכול להגיד לי אולי מה השעה? בערך כמקצות 6-7, מקצות היום. מצחיק, 6-7, כן. כן, זה השעה. פשוט לא יודע בדיוק בערך או 6 או 7, משהו כזה, אתה מבין? טוב, אני בטוח לא במקום שאני רוצה להיות פה. אז... הנה הגנב! לא מאמין. מצאנו אותו! קדימה! עצור! יודע מי אתה. עכשיו נחשוף את הפרצוף האמיתי שלך. לא יכול להיות. לא יכול להיות שהגנב הוא... אני! למה שאני אעשה דבר כזה? למה שאני ארצה לרצוח את דודה מרים? גם לי זה נשמע מוזר בהתחלה, אבל הקטע הוא שבסוף אתה לא מסתכל אני רוצה לרצוח את דודה מרים. לא יודע, אולי בגלל שאתה אוהב אותה? אולי בגלל הירושה. ירושה אתה אומר? אני יכול להצטרף אליך?